נאמר עכשיו ערב טוב לנגיד בנק ישראל, הפרופסור אמיר ירון, ערב טוב. ערב טוב. אז אחרי 10 העלאות ברציפות, מה מוביל אותך להחלטה שבזמן הזה אפשר להותיר את הריבית על כנה? הנתונים מאפשרים לנו לקחת נשימה, אבל צריך להבין, המאבק באינפלציה עדיין בעיצומו, הוא ייקח זמן. כפי שאתם רואים בתחזיות שלנו, אנחנו עומדים שאנחנו נשאיר את הריבית ברמה הנוכחית לאורך תקופה די ארוכה, וזה כל עוד תחת התחזית הבסיסית שלנו. אנחנו רואים את האינפלציה מתמתנת בשלושת החודשים האחרונים, אנחנו רואים גם סממנים ראשונים של התמתנות בפעילות הכלכלית, זה בצד הזה, וזה המפתח להחלטה הנוכחית, ויחד עם זה אנחנו אומרים באופן מפורש, אנחנו נחושים להחזיר את האינפלציה ליעד, ובמידה ונראה שתוואי ההתמתנות לא תואם את הציפיות שלנו ואת התחזיות שלנו, אנחנו לא נאסס בהמשך להעלות את הריבית כפי שיידרש. שזה עוד מספר שבועות קדימה בסך הכל, זאת אומרת, הערכה שלך שבהמשך כן, ככל הנראה, תעלו את הריבית. אני אומר שכרגע הערכה הבסיסית שלנו, ואמרנו את זה גם קודם, שהריבית הנוכחית, כל עוד התנאים יישמרו, תוביל אותנו להתכנסות האינפלציה ליעד, ולכן קיבלנו את ההחלטה הזאת, ואנחנו רואים גם סממנים טובים של התמתנות מסוימת של האינפלציה. אבל כן. במידה ונראה את התוואי הזה לא עובד לפי התחזיות שלנו, ואנחנו מעריכים שבחודש-חודשיים הקרובים תהיה לנו התבהרות בנושא, במידה ולא נראה את זה פועל לפי התוואי ושסביבת האינפלציה לא מתמתנת באותו קצב שצפינו, אנחנו בהחלט עשויים להעלות את הריבית. כשאתה רואה מה שקורה בארצות הברית, יש שם בלימה, אפילו ירידה באינפלציה, זה מעודד אותך? זאת החזית שצפויה גם אצלנו? האטה בקצב האינפלציה? אז קודם כל, באמת אכן האינפלציה בארצות הברית ירדה באופן מאוד משמעותי. צריך להבין שהיא גם עלתה בצורה מאוד גבוהה, וחלק גדול מהירידה של האינפלציה נובעת בעיקר אצלהם ממה שנקרא מחירי הסחורות, האנרגיה וכיוצא בזה. כל הבנקים המרכזיים כרגע נאבקים בהורדת האינפלציה בחלק הדביק שלה, בעולמות של האינפלציה של המוצרים הבלתי סחירים. הייתי נותן פה מטאפורה, להוריד את 2 קילו האחרונים בדיאטה, לפעמים זה הכי הכי קשה, ולכן גם אנחנו נוטים ואומרים שנשאיר את הריבית ברמה הנוכחית לאורך זמן. אז אנחנו מדברים, אתה יודע, בראייה גלובלית, אבל אני רוצה לחזור לראייה ישראלית. עד כמה ההחלטה שלך היום קשורה למצב הפוליטי בישראל, להפגנות, לרפורמה המשפטית? אז קודם כל צריך להבין, אנחנו נמצאים ברמת אינפלציה שהיא כנראה כאחוז יותר גבוהה לאור זה שיש לנו פיחות עודף של כ10%. בדרך כלל שוק המתח בישראל פועל די בהלימה להתפתחויות בשוק המניות בחול, ואנחנו רואים שבחצי שנה האחרונה נוצר שם נתק. אנחנו מעריכים שיש איזה פיחות של 10% שהוא עודף, וזה מביא בערך בצורה שמרנית לאינפלציה גבוהה של כ1% לעומת המצב הרגיל. יחד עם זה, הסביבה הנוכחית של ריבית של 4.75, אמרנו את זה גם קודם, אנחנו מעריכים שבתנאים הנוכחיים היא מספיק מרסנת להוביל אותנו חזרה ליעד. ואני חוזר, במידה ונראה שאנחנו ההתמתנות היא לא מספקת, היא לא על פי התחזיות שלנו, אנחנו נאלץ ואנחנו גם לא נאסס להעלות את הריבית, כי אנחנו נחושים להעלות. כשאתה אומר לא נאסס, אז אני רוצה לחדד דווקא את העניין הפוליטי. הרבה עיניים היו נשואות עליך היום בציפייה לראות מה תחליט ואיך, אם בכלל אתה באופן אישי תושפע מלחץ פוליטי פנימי כשהכהונה שלך כנגיד צפויה להסתיים בעוד מספר חודשים. האם תנסה לרצות את אותם גורמים פוליטיים במובן מסוים, לא משנה איזה החלטה היית מקבל, הייתה יכולה להתפרש ככזאת, אבל הרגשת לחץ? אנחנו מבצעים את ההחלטות שלנו ואת הניתוחים שלנו בצורה מקצועית. יש כל מיני אמרות מסביב, אמרה שלבן. כפי שהסברתי לך,
אנחנו רואים את התמתנות האינפלציה, אנחנו כל הזמן פועלים באיזון הזה, מצד אחד לוודא שהאינפלציה יורדת ליעד, זה האחריות הראשונית. דרך אגב, כי אם זה לא יקרה, תהיה פגיעה בכלכלה ועוד פגיעה יותר גדולה בשכבות החלשות, אבל אנחנו עושים את זה תוך כדי האיזון הנכון, ולפי הערכות שלנו, אנחנו בסביבה מרסנת. אבל יש אי ודאות מאוד גדולה, ולכן אנחנו אומרים, במידה והתוואי לא יתפתח בהתאם למה שאנחנו צופים, וזה אומר, אפילו אם האינפלציה תרד בהמשך, אבל לא בקצב שאנחנו צופים, אנחנו עשויים בהחלט לעלות הריבית. אבל לשאלתך... אמרת את המילים חוסר ודאות, אתם כבר חודשים בבנק ישראל מזהירים שאם חוסר הוודאות סביב החקיקה המשפטית יימשך, אנחנו נראה את כלכלת ישראל נפגעת. והנה חוסר הוודאות נמשך, ואתם מעדכנים את תחזית הצמיחה לשנה הזאת בכלל כלפי מעלה. איך אתה מסביר את זה? אז קודם כל אנחנו רואים שהתקנו את 2023 כלפי מעלה, אבל אנחנו רואים את ההתמתנות ב-2024, ששם הורדנו את התחזית, וזה דרך אגב תהליך שקורה בכל העולם, ואנחנו רואים שלדוגמה בארצות הברית התחזיות היו לאפס צמיחה, והם היום בסביבות ה-2%, אירופה צפויה להיות במצב טוב יותר, וכל זה גם משפיע על המשק הישראלי, ולכן גם על התחזית שלנו. אבל יכול להיות שהמאומה כאן בישראל, המאומה הפוליטית שאנחנו רואים ברחובות כל הזמן, יכול להיות שהיא לא פוגעת כמו שחשבתם? אז אני חוזר ואומר, יש שתי נקודות שבהן אנחנו רואים את העובדות בשטח. אחד, דיברתי על נושא של הפיחות העודף, שהוא כבר מביא לידי ביטוי לאינפלציה עודפת. זה פן אחד. פן שני, אנחנו רואים את ביצועי החסר בשוק המניות. ואנחנו רואים גם ירידה בגיוסי ההון בחברות ההייטק. נכון שרואים את זה בכל העולם, אבל רואים את זה בצורה יותר מועצת בישראל. אלה דברים שאנחנו רואים. אנחנו נתנו באפריל תחזית יותר מתכללת מה קורה עם השינויים החוקתיים מלווים בעלייה בפרמיית הסיכון, מה קורה עם מלווים בסנטימט שלילי לייצוא ובפגיעה בהשקעות ובתצרוכת. ושם אנחנו תחת תרחיש כזה, יש פגיעה יותר עמוקה בכלכלה, אבל אנחנו מאוד קשה לתזמן אותה, ולכן גם פרסנו אותה על פני שלוש שנים. לסיום, אני רוצה לשאול אותך, כשאתה צופה בכל המהלכים שהממשלה הנוכחית מקדמת, האיום בפיתורים כלפי היועצת המשפטית לממשלה, איך אתה רואה את זה גם בעיניים כלכליות? יש לזה השפעה כלכלית עלינו, וגם בזווית מקצועית רחבה יותר של תפקידים מן הסוג הזה, של נבחרי ציבור מול אנשי מקצוע. איך אתה רואה את זה? אז קודם כל אני התבטאתי רבות על החשיבות של שמירה על חוזקם ועצמאותם של כל המוסדות. אנחנו יודעים שיש קשר דרך אגב מאוד מאוד חיובי בין החוזק והעצמאות של המוסדות וסגסוג הכלכלה, ולכן צריך לשמר את זה, ובוודאי על כבוד האנשים שעומדים בראשם, דבר שלצערי לא התקיים אתמול. ראית, צפית בדיון הזה, שמעת אותו. ראיתי את חלקו. איך הרגשת? אז אני אומר, אני חושב שעיברתי את דעתי בנושא הזה, שצריך קודם כל לשמור על העצמאות והחוזקה של המוסדות, לשמור גם על כבודם של העומדים בראשם, ואתמול, לפחות ממה שיצא החוצה, זה לא היה נראה ככה. זה אקלים של יחסי עבודה שאתה גם מכיר אותו מקרוב? עוד פעם, ברור שהיו כל מיני אמרות בתקופה האחרונה גם על בנק ישראל וגם חקיקות מסוימות שנכנסות לעולם מנגנוני השוק. אני רוצה להגיד שבתחום הזה יש לי דעה ברורה שלא צריך להיכנס לעולמות שמתערבים במנגנוני השוק. הדרך להיטיב עם לקוחות במערכת הבנקאית זה בצורה של תחרות, אבל באופן כללי יותר, פגיעה בעצמאות בנק מרכזי בסופו של עניין מגיעה לפגיעה בכלכלה. ברמה האישית יש לי יחסים קונסטרוקטיביים גם עם השר, גם עם ראש הממשלה, ופגישות עבודה בנושאים שונים. פיתורים של יועצת משפטית לממשלה בעת הזאת, איך זה ישפיע עלינו?
עוד פעם, אני אומר, זה חלק מהמכלול של מה שאמרתי קודם, שצריך לשמור על החוזק ועל העצמאות של המוסדות, והנושאים הללו כמובן לא התפרשו כצעד שהוא קונסיסטנטי עם זה. נגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון, תודה רבה. תודה רבה לכם.